נו. אמרתי לך, הוא 10. פרטים. שבר את צי היחידה באימון האחרון. סדרת שווי הזאת הוא אוכל בלי מלח. הוא אחד הטובים ארצי. לך תוציא אותו עכשיו. אני רוצה אותו במבצע בעוד שבוע מוכן קומפלט. וזה אומר שעוד הלילה אתה מוציא אותו לאפטר, ודואג שיעשה הכל כמו שצריך. הלילה? על אחריותך הרי, שלא יהיה פדיחות. כן, המפקד. זיהו יפה. סוף תרגיל. תגיד שלום לחיים הקודמים שלך, ילד. אז עכשיו אני... אתה ככה קרוב. עכשיו נשאר רק להראות שאתה גם יודע להשתמש במה שקיבלת. רק תן צ'אנס. אל תדאג. יאללה זאב, ייקח אותו לחדר, תתארגנו לכם, אנחנו יוצאים בערב. מה, היום? לאן? קיבלת אפטר מהמפקד. לאיתן. שבקרוב יש שתי דברים יותר שווים. לא רע. אבל אין כמו בלדימיר עם כפית חזרת. יחסי אשכנזי אחד. מעדיף ערק יא ערבי. אחותך ערבי. אחותך מזדיינת עם ערבים. בעיות, חבר. מה זה? מסיבה? יש גם אחת היום באותו מקום. מה זה, חילקת קוקסינלים? הוא יהיה מעוניין. תבוא גם אתה. שמעתי שהקרבים מוצצים הכי טוב. מה זה? אתה מתכוון לשלוף עליי כאן או נחכה אחר כך? רגיע, זה יפי. לא כאן. תעוף מפה. תפוס את המתרומם הזה. לא אתה. מה אנחנו עושים כאן? אתה הולך לסיים את ההכשרה שלך. אנחנו בתל אביב. אתה חושב שאויבים יש רק ברמאללה? איזה אויבים? חבר שלכם, הפליירים. השתגעת, הוא ישראלי. יהודי. אחד שמוצץ לך מסניקים ובילין כל יום שישי? יותר גרוע מכל ערבי, תאמין לי. זה בלתי חוקי. בעליל. היית לי עורך דין, עניב! עניב! אם אתה לא עושה את זה עכשיו, תוך שבוע אתה חוזר להיות גוש בשר. זה מה שאתה רוצה. אבל למה ככה? אני רוצה לדעת שאני יכול לסמוך עליך. אתה יכול. אז תראה לי! אני לא עושה את זה. אם לא אתה, אני גומר אותו עוד הלילה. עזוב אותו! בורח לנו, מתרומם. כולם בורחים. היי. אתה חייב לעוף מפה עכשיו. זה
צודק, לדיג'ר זה פשוט זוועה. לא, אני רציני איתך, בוא איתי. מה קרה? ההוא שרב איתך בבר, אני חושב שיבוא לחפש אותך כאן. ההוא? עוד כלב שנובר. הוא גם נושך. תאמין לי, בוא. ואתה באת להגן עליי? אני לא... שמע, אני יוצא עכשיו לעוד סיבוב פליירים. מה לך לבות אותי? שהחבר שלך לא נשך אותי בטעות. הוא לא חבר שלי. אני די סיימתי. אתה עדיין בסכנה? אני לא יודע. אז אנחנו ממשיכים להתחבא? תגיד, זה התחביב שלך? לחלק פליירים ולהסתבך עם חיילים? רק החיילים. פליירים זה עבודה. זאת העבודה שלך? נראה לי יותר כיף ממה שאתה עושה. לאן חשבת ללכת כשתסיים? לא יודע. אולי לים? רוצה לשמור עליה עוד קצת? וואי, כמה כוכבים. איך אתה מצליח לראות משהו בכלל עם כל האורות האלה? תראה איזה יופי. אתם מסתכלים לכיוון הזה, אפשר בכלל לשכוח מהעיר. אתה בא למים? קר, לא? איזה קר, קיץ. אני על מדהים. אז תוריד אותה. זה פשוט, תראה. זה כולה בגד. זה לא סתם בגד. אין לך מה לדאוג. חייב לזוז. רוצה ללכת? אז תישאר. הכל יהיה בסדר. יהיה בסדר.
איזה בלגן. לא יודע איך... טוב שלא גמרת אותו בכיכר רבין. אם מישהו היה עובר? אני מקווה שלא מצצת לו גם את הזין. מה נראה לך, כולם כמוך היה אחמד. טוב, קח את זה מפה. ברוך הבא ליחידה, גבר.